עירובין דף מ"ב. אנחנו מתחילים 4 שורות מסוף העמוד הקודם. אומר רב פופה, פירות שיצאו חוץ לתחום, הדין הוא שהפירות נמשכים אחר הבעלים. כמו התחום של הבעלים, כך תחום הפירות. הלך מישהו, הוציא את הפירות חוץ לתחום וחזרו, אפילו במזיד לא הפסידו את מקומה. מה הייתה? מה? הפירות האלה שהם יצאו, אנוסים לנו, מה הם יצאו לדעת? אית ואי רב יוסף בר שמעאל לרב פופה. כתוב בברייתא, רבי נחמיה ורבי אליעזר בן יעקב אומרים על הפירות שיצאו, לעולם אסורים עד שיחזרו למקומם שוגגים. אז מה אתה לומד מפורש שוגגים? אם במזיד לא, לא אומרים שהפירות תמיד אנוסים. אומרת, אתה צודק? באמת, רב נחמיה ורב אליעזר בן יעקב לא כמו רב פופה, אבל זה מחלוקת תנאים, אם יש תנא קמא שסובר כמו רב פופה. תנא היא דתניא, פירות שיצאו חוץ לתחום משוגג יאכלו, במזיד לא יאכלו. איפה? לאיפה שהם יצאו לכאורה. רבי נחמיה אומר, במקומם יאכלו, שלא במקומם לא יאכלו. מה רב נחמיה מתכוון? מה היא במקומם? היא להם ובמקומם, הכוונה שהוא החזיר אותם למקומם במזיד. לא ייתכן פירוש כזה, וקטני בעדיה בברייתא שהבאנו למעלה. רבי נחמיה ורבי אליעזר בן יעקב אומרים, לעולם אסורים עד שיחזרו למקומם שוגגים. היינו דווקא משוגגים, במזיד לא. אלא ודאי רבי נחמיה מתכוון, במקומם משוגג. אז מה הוא חולק על תנא קמא? גם תנא קמא מסכים שכשהם יחזרו למקומם משוגג, הם יהיו מותרים. אלא על כורחנו, שתנא קמא הולך אחרי צד אחד לכולם. זאת אומרת, אם הם יצאו ממקומם, אז הוא אומר, בשוגג יאכלו, אפילו חוץ למקומם. ואם הם חזרו למקומם, כיוון שהם ממקומם, אפילו אם הם חזרו במזיד יאכלו. צד אחד לכולם כבר תנא קמא מקל. רבי נחמיה לעומת זה מחמיר, הוא אומר לא, שלא במקומם לא יאכלו בכלל, ובמקומם רק אם הם חזרו בשוגג. וחיסור הם 11 ואחי קטן. פירות שיצאו חוץ לתחום משוגג יאכלו בחוץ, במזיד לא יאכלו. באמת דברים אמורים שלא במקומם, אבל במקומם אפילו במזיד יאכלו, כי יש צד אחד לכולם. ועוסר רב נחמיה למימר, אפילו במקומם נמי בשוגגים במזיד לא, צריכים שתי דברים, שתי צדדים כדי שנקל, גם שזה יחזור למקומם וגם שהם חזרו בשוגג. לכאורה כך נכריח להסביר פשט, אז יהיה לנו דעת תנא קמא שהיא כמו רב פופה. דוחה הגמרא ואומרת לא, יכול להיות שבמזיד במקומם וכולם אלו פליגי דאסור, גם תנא קמא, ואחה בשוגג שלא במקומם פליגי. תנא קמא סבר בשוגג שערי שלא במקומם, רבי נחמיה סבר אפילו שוגג דווקא במקומם מן שלא במקומם לא. אומרת הגמרא, אני אוכיח לך שזה לא כך, והוא מדקטני סייפה של אותה ברייתא שאמרנו לעולם. מה אמרנו? רבי נחמיה ורבי אליעזר בן יעקב אומרים לעולם אסורים עד שיחזרו למקומם שוגגים, שוגגים במזיד לא. למה הם צריכים להדגיש לעולם אסורים? זאת אומרת שהם שמעו מכלל דתנא קמא סבר שבמזיד כשזה חוזר למקום נמי שר, ולכן הם צריכים להגיד לא, לעולם אסורים עד שיחזרו למקומם רק אם הם חזרו בשוגג. אם תנא קמא לא היה סובר שכשהם חוזרים במזיד הם מותרים, אז היה צריך להיות כתוב ככה, במקומם יאכלו, שלא במקומם לא יאכלו, כמו שהם אמרו בברייתא בראש העמוד. למה הם צריכים להגיד את לעולם? שמע מינו. אז יש לנו ראיה שיש תנא כמו רב פופה. אומר רב נחמן אומר שמואל היה מהלך, ולא יודע תחום שבת. מהלך 2,000 פסיעות בינוניות, וזוהי תחום שבת. פסיעה בינונית היא אמה. ואומר רב נחמן אומר שמואל שבת בבקעה. היה מותר לו ללכת 2,000 אמה לכל רוח, וגם את 400 שלו. ומה קרה? באמצע שבת הקיפו הנוכרים מחיצה בשבת. יש לנו כלל שלמדנו שמחיצה שהוקמה בשבת מותר לטלטל בתוכה.
כמובן, אם זה לא במזיד, שאז קונסים אותו. מהלך 2,000 אמה. זאת אומרת, ביחס לתחום שלו, זה לא יגדיל לו את התחום. מי ששובט לכתחילה במקום מוקף מחיצות, הוא יכול ללכת את כל המקום, פלוס עוד 2,000 אמה. אבל כאן, שהוא לא שבט לכתחילה בתוך מחיצות, אז הוא נשאר ללכת באותם 2,000 אמה שלו, לא יותר. אבל מה? יש לו עכשיו יותר טלטול. הוא מטלטל בכולה על ידי זריקה. בתוך המקום שהוא יכול ללכת, הוא יכול לטלטל. וגם המקום שאסור לו ללכת, אם זה בתוך המחיצות, הוא יכול לטלטל על ידי זריקה. כמובן, מדובר שאנוכים הקיפו את זה למגורים. זה רב נחמן, בשם שמואל. ורב הונא אמר, מהלך 2,000 אמה, זה כמו רב נחמן. אבל מטלטל 400 בלבד, רק את 400 שלו. לא יכול לטלטל יותר. המחיצות לא יתירו לו. שאתה מראה, למה? ונטלטל בכולה על ידי זריקה. הרי הרב הונא מסכים עם הדין שמחיצה שנעשתה בשבת מותר לטלטל בה. עונה הגמרא, פה יש חשש. גזירה שמיימשך אחר חפצו. אם תתיר לו לזרוק חוץ ל2,000 אמה, שמה הוא יגרר וילך אחר החפץ שלו אל מחוץ לתחום. לכן צריכים לאסור עליו. ואתה אומר, בסדר. אז זה אתה אוסר עליו לטלטל חוץ ל2,000 אמה. אבל בתוך ה2,000 מי לטלטל? כי פה הרי מותר לו ללכת. כי הוא חיים משום דעה וכמחיצה, עונה הגמרא, למה לא? משום דעה וכמחיצה שנפרצה במלואה למקום האסור לה. יש לנו שטח גדול מוקף מחיצות. חלק מהשטח מותר לו לטלטל וחלק אסור לו. ולמדנו למעלה שכששטח מותר נפרץ למקום האסור, כל השטח נהיה אסור. טוב. אומרת הגמרא, אחי ברב אמר, מהלך 2,000 אמה, מטלטל ב2,000 אמה. זה מה שאת ממון נפשך, כמעט. זה לא כרב נחמן, הוא דלא כרב הונא. כי ממון נפשך, מה הוא סובר? אם הוא סובר שמותר לזרוק חוץ ל2,000 אמה, אז אין פה שום דבר מה לגזור. שיהיה מותר גם לזרוק. ואם הוא סובר שלזרוק חוץ ל2,000 אמה אסור, אז יש פה שטח מותר שפרוץ לשטח אסור. צריך לעשות, לטלטל בהכל. אתה צודק. אימא, מטלטל ב4. אז יוחי, היינו דרב הונא, מה הוא מוסיף? עונה גמרא באמת. היי, מתיגוס וכן המאחיה ברב, כמו רב הונא. אומר לרב נחמן, רב הונא, לא תפלוג על ידי שמואל, כי הרי רב נחמן אמר את הדין שלו בשם שמואל. אל תחלוק שבאמת מותר לטלטל בהכל, ולא גוזרים שמה יימשך אחר החפץ. דתניה כבוסי. דתניה. היה מודד ובא. היה אחד שנתן עירוב, והוא בא ללכת מהעירוב שלו, 2,000 אמה. הוא מגיע לסוף 2,000 אמה וקלטה מידתו בחצי העיר. הוא הגיע לאמצע איזה עיר, עיר אחרת. העיר הזאת עשתה עירוב בכל העיר. כמו שזה היה ביום טוב שמותר לטלטל. מותר לטלטל בכל העיר כולה. הוא נכנס למקום, אז יכול לטלטל בכל המקום. ובלבד שלא יעבור את התחום ברגליו. אסור לו לצאת מ2,000 אמה שלו. אבל לטלטל הוא יכול. רגע, אז איך הוא יטלטל מחוץ ל2,000 אמה שלו? ומה אם מטלטל לכאורה עליו על ידי זריקה? ורואים מפורש שלא גוזרים לטלטל על ידי זריקה, שמא יימשך אחר החפץ. אומר רב הונא, לא. הכוונה שמותר לו לטלטל על ידי משיכה. מותר לו למשוך דברים מחוץ למקומו אל תוך מקומו. סתם במאמר המוסגר, למה לא לגזור פה נפרצה? הרי צריכים לגזור לטלטל גם בחצי המותר שלהם, כי זה פרוץ למקום האסור. זה לא קשה. כי המקום של העיר הוא מותר בטלטול לכל בני העיר. אז לא אומרים שבגלל הדין האישי שלו ישתנה כאן הדין. שאין כן למעלה, זה היה אישי פרטי לאיש הזה, רק הקיפו בשבילו מחיצות. אומר רב הונא, היה מודד ובא, וקלטה עמידתו בחצי חצר. 2,000 אמה שלו נגמרים באמצע חצר. אין לו אלא חצי חצר להלך. כך גורס רשי. פשיטה. מה החידוש? זה חוץ ל2,000 אמה. אימא, יש לו חצי חצר. הראשונה זה כן יש לו. אז גם הגמר שאתה, נאמה פשיטה. מהו דתאימא שנחשוש? ליחוש דיל מעטה לטלטולי בכולו. כל מה שמנו שלא גוזרים את זה. אומר רב נחמן מודה לי הונה. היה מודד ובא. וקלטה מידתו על שפת תקרה.
היינו, מותר לו לטלטל בכל החצר, זה בתוך האלפיים המה שלו, וזה מגיע אל גבול של בית פרוץ לחצר, וכל הבית חוץ לאלפיים המה שלו. מותר לטלטל בכל הבית, על ידי זריקה כמובן. ופה לא גוזרים שמה הוא יימשך אחר החפץ. מה איתה, מה? הועיל ותקרת הבית חובטת, יש פה ותקרת הבית תקר, שמסמן לו שזה שתי רשויות, אז הוא לא יבוא להימשך אחר החפץ. אומר רבו נברייד רב נתן, העיקרון הזה, האם גוזרים שמה יימשך אחר החפץ או לא, כתענוי. כתוב ככה, אמרנו במשנה שלנו, הולכו לעיר אחרת ונתנו בדיר או בסע. שם אותו באמצע שבת במקום מוקף מחיצות. רבי גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ממהלכת כולה. ורבי ישוע ורבי עקיבא אומרים, אין לו אלא ארבע אמות לכאורה. מה אילה ורבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה אמרו מהלכת כולה, למה? דלא גזרי הילוך דיר וסערת הוא הילוך ביקה. פה בן אדם שם לב שדיר וסער מוקף מחיצות, ולכן מותר לו לטלטל בכולם, מה שאין כן בביקה שלא מוקפת מחיצות. אז אם כן, אם הם לא גוזרים את הילוך, את הוא הילוך, לכאורה גם כן הם לא גוזרים, אז ומידי הילוך את הילוך לא גזרי, טלטול את הוא הילוך גם כן לא גזרי. היינו כמו רב נחמן. רבי ישוע ורבי עקיבא דומרים אין לו אלא ארבע אמות, למה? זה גזרי הילוך דיר וסער, את הוא הילוך דביקה. אז אם כן, ומידי הילוך את הוא הילוך גזרי, טלטול את הילוך נמי גזרי. באה הגמרא ומחלקת ממאי, דיל מקילו גזרי רבו גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה, הילוך דיר וסער, את הוא הילוך ביקה. אני מלאתם, זה שני מקומות אין. אז אדם שם לב לחלק בין מקום מוקף מחיצה למקום שלא מוקף מחיצה. אבל טלטול את הוא הילוך? כשאנחנו מדברים שהוא יטלטל באותו שטח, רק חוץ לאלפיים אמה, זה מקום אחד הוא, אולי יוחנן מדי גזרי? גזירה שמה יימשך אחר חפצו. ורבי ישוע ורבי עקיבא נמי, ממאי דה משום דה גזרי הוא? דילמי משום דה כוסברי, כי אמרין אין כל הבית כולו כארבע אמות דמי. אולי מה שהם עושים לטלטל בדיר וסער, לא גזירה הטוביקה, אלא, הנמי ליחד השבת, שהוא שבת מראש באוויר מחיצות מבעוד יום. אבל היחד לא שבת באוויר מחיצות מבעוד יום, אולי. מקום כזה, לא יתירו מצד עצם הדין לטלטל 400. זה לא בגלל גזירות. אומר רב הלכה סקרבון גמליאל בדיר וסער, שלא נטלטל. סליחה, אומר רב הלכה סקרבון גמליאל בדיר וסער וספינה, שיכול להלך את כל השטח. ושמואל אמר, אם חסק רב גמליאל בספינה, את כל הספינה מותר ללכת, אבל בדיר וסער לא. שם המחמירים שאין לו אלא ארבע אמות. מברר את הגמרא, דיקול על ממיית, הלכה כרב גמליאל בספינה, מה היא טעמה? מה היא שונה? אז שתי סיבות. אומר רבי הועיל ושבת באוויר מחיצות, מבעוד יום כשהוא נכנס לספינה מראש, הוא כבר שבת באוויר מחיצות. אבל דיר וסער, שזה שביטה שהוא שבת בתוך השבת, שם לא נתנו לו רק 400 מצד הדין. רב זעיר אמר טעם אחר, הועיל וספינה נוטלתו מתחילת 4 ומנחתו בסוף 4. אי אפשר להגיד בספינה שיש לו רק 400. כי ברגע שהוא מרים רגל אחת, עוד לפני שהוא מניח אותה, הספינה כבר עברה 400. אז ודאי פה אין את הדין הזה. מה נפקים הנה, מהי ביניי? כביניי שנפחתו דופני ספינה. לפי רבי, אז אין לו 400, אין לו מחיצות. אבל לפי רבי יוסף, אין פה דין 400. הנה מבקופץ מספינה לספינה. לפי רבי, הוא לא שבת בספינה הזאת מלפני שבת. אז אין לו אלא 400. אבל לפי רב זעיר, אי אפשר להגיד פה דין 400. ורב זעיר, מה איתם אלו אמר כרבי? אמר לך, מחיצה של ספינה היא לא נחשבת מחיצה, אלא רק להבריח מים עשויות. היא לא עושה את כל הספינה כולה כארבע עמוס. ורבי מאיתיים אלו אמר כרב זעירה. אומרת הגמרא כך. למה הרבי לא אומר כרב זעירה שאין פה מציאות של גזירה של 400? אומרת הגמרא, כשהספינה מהלכת ומהלכת כולן מלופליגי, שלא שייך פה בכלל גזירת 400. התנאים לא חולקים. גם רבי עקיבא מודה שמותר. כי פליגי כשהספינה עמדה. האם פה בשעת עמידתה הם קנו את 400?
ורבי גמליאל מתיר משום מבהיר מחיצות. ורבי יהושע ורבי אליעזר שאוסרים. רבי יהושע ורבי עקיבא שאוסרים, אולי בגלל גזירה. אז עוד פעם, כי פליגה בעמדה. אומר רב נחמן בריצרוק מתניתי למדייקה דבמהלכת לא פליגי. כי אין בכלל מציאות של ארבע עמות כאן. ממאי? מדקטני, מעשה שבאו מפלן דסרין, מפלן דרסין. ככה המשנה אמרה, והפליגה ספינתם בים. רב גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה הלכו את כולה. כמו שהם סוברים. ורבי יהושע ורבי עקיבא לא זזו מארבע עמות, והמשנה מוסיפה, שרצו להחמיר על עצמם. מה זה רצו? היא אמרת בשלוימה במהלכת לא פליגי, וכולם מסכימים שמצד הדין מותר. היינו דקטני רצו. דיל מעמדה. לכן הם החמירו ורצו להחמיר על עצמם. אלא היא אמרת פליגי גם במהלכת, היי רצו להחמיר. איסור ההוא. אז מוכח שבמהלכת לא פליגי ודאי עשו. אומר רבה שהיא מתנית אינה מדי, כי דקטני ספינה דומי לדיר וסער. המשנה משווה את זה. מה דיר וסער דקביה? ספינה נמי דקביה. היינו שרק בעמידה פליגה. אומר לרבה חברדרו ולרבה שהיא, הלכסה כרבון גמליאל בספינה. שמותר ללכת את כולה. אז הגמרא אומרת, הלכסה מה, מכלל דפליגה? מישהו חולק? אומרת אמר האם. ואותניה, חנניה אומר, כל אותו היום השבו ודמו בדבר הלכה. אמש הכריע אחי אבא, הלכה כרבון גמליאל בספינה, היינו בעומדת, ששם הם נחלקו, והלכה כרבון גמליאל בדיר וסער, שבדיר וסער, סליחה, לא קראתי טוב, והלכה כרבי עקיבא בדיר וסער להחמיר, שאסור ללכת רק 400. עד כאן, דף מ"ב.